الوردة هذه قطفتها عشان إهداء مني لروح ابني. كل أحد من الخبرين بو قبل את הדבר הכי הכי יקר שיש. Dear Madam Vice President, the bereaved Palestinian and Israeli women members of the Parents Circle Families Forum find that International Women's Day is an ideal day to congratulate and to honor you. We would like to share with you a gift and commemorates the loss of our 24 children, sisters, brothers and parents in a conflict which should have ended years ago. קיבלתי את הבן שלי הרוג ביום האישה של הבן הלאומי, סלח נהרג. מאז שהוא נהרג אני לא חוגגת את יום האישה. أنا اليوم قطفت هاي الوردة من هون لأنه ما قدرت أقطفها من عند قبر ابني لأنه كتير صعب أشيل إشي من عند قبره. وحابة أعطيها كمان لكل أم ثكلة فقدت ابنها. We would rather give you a flower than put one on a new grave. رציתי לכתוב פרח בגן אך אמא אמרה אסור, זה מוגן. אך זה נראה לי קצת מוזר שפרחים אסור וחיילים מותר. אני כתבתי את הברכים מהאנדרטה של הילדים וזה הלבן, זה הלב שלהם הלבן, שהם לא עשו כלום בחיים שלהם. כל מה שרצו לעשות הם לא עשו. אני לילה שייך מבטיר בית לחם. אני אם שהיד קוסאי وعضوة في منتدى العائلات الثكلة. أنا منى أبو سارة من القدس أم للشهيد خالد أبو سارة. I want to let my twins grow and flourish in a place where there is hope. הפרח שאני בחרתי זה אמנון ותמר שכתבתי מהקבר של אבא שלי. זה מתחבר גם לתאומים שלי שיש לי, הלל ותמר. ובשבילם בעצם אני עושה את כל ה... כל העשייה הזאת, את כל הפעולה הזאת. לתת להם איזושהי תקווה במקום הזה. אם הייתי נותנת לקאמלה האריס את האלבום, הייתי אומרת לה שזה בעצם סוג של מחווה קטנה מנשים ישראליות ופלסטיניות. זה אומנם יש כאן 24, 12 ישראליות ו-12 פלסטיניות, אבל אנחנו מדברות בשם ארגון שלם. אני היום בעטופה כרסאלת אמל לג'מיע אל-אמהת חולין אל-עלם ורסאלת סלאם. أنا اليوم عضوة في منتدى العائلة الثكرة الفلسطيني الإسرائيلي. حابة كمان هذه الوردة تكون رسالة إنه هذه رسالة سلام ورسالة أمل لحد ما إنه نوقف الألم نوقف الثكل. ידעתי שאם אני רוצה שיהיו לי ילדים אני חייבת לעשות משהו ש... שיוכל להביא למקום הזה איזשהו שינוי. כשאתה זורע זרעים ושבסופו של דבר הם נובטים והם צומחים, זה לא יבוא מפוליטיקאים, זה יבוא רק מלמטה. Every day I learn that empathy means really listening, even if you don't agree. זה בעצם התמצית של כל מה שאנחנו מנסים לעשות בפורום. זה להקשיב לבן אדם, אפילו אם אתה לא מסכים, אבל להקשיב באמפתיה.